לפני קום המדינה הכרתי ערבי בשם רעוף, תושב ירושלים העתיקה. בדרך כלל היינו נפגשים בקפה וינה. ופעם או פעמיים אכלנו יחד ארוחת ערב בעיר העתיקה. מלחמת העצמאות שמה קץ, בין היתר, גם לפגישות שלנו. לפני שנים מספר פגשתי בו בדרך מקרה באחד מבתי הקפה הפתוחים שבשאן זליזה, בפריז. ושנינו שמחנו מאוד על הפגישה. הוא הציע לי שנסתלק מן הקפה שבו נוהגים לבקר ערבים רבים, ונלך לאכול צהריים במקום שקט. כשסיימנו, תוך כדי הארוחה, את סדרת השאלות הסתמיות של מה נשמע, איך הבריאות, מה שלום המשפחה וכדומה, הגיע התורה של הפוליטיקה. אתם לא תוכלו להחזיק מעמד עוד הרבה זמן, הוא התלוצץ. בשנה הבאה נתראה בירושלים החדשה. צחקנו. התערבנו על קפה. נס קפה באתרה או קפה טורקי בביתו בעיר העתיקה. אחד הביקורים הראשונים שערכתי בעיר העתיקה, יום לאחר נפילת העיר, היה בביתו של רעוף. ליד הבית המוקף, גינת פרחים וגדר ברזל גבוהה, עמדה קבוצת חיילים, וכשניסיתי לפתוח את הפשפש, עצר בי הסמל ושאל בקול מאיים לאן מועדות פניי. הסברתי לו שאני הולך לבקר ידיד שלא ראיתי מאז קום המדינה, והוא ביקש להצטרף אליי כדי לחזות בפגישה ההיסטורית. עברנו את גן הפרחים ועלינו למרפסת הרחבה. עיקשתי ביד הנחושת על גבי דלת הברזל. מי שם? שאל קול באנגלית. ידידים עליך רעוף, אמרתי. הדלת נפתחה, ורעוף, לבוש פיג'מה תחלת, הביט בי בעיניים נדהמות. החלפנו חיבוקים חגיגיים ושאגות שמחה. הוא הזמין אותנו להיכנס, והציג לפנינו את בני משפחתו שהביטו בנו בעיניים קורנות. ושוב, לאחר המשפטים הסתמיים של מה נשמע, מה שלומך, איך הבריאות, הגיעה התורה של הפוליטיקה. הפסדנו, אמר רעוף והניע ראשו מצד לצד. אין מה לעשות, אמר, הוא משך בכתפיו. הפסדתי. תביא קפה טורקי ימה. ישבנו שעה קלה בקורסאות הנוחות שבסלון המפואר, שתינו קפה, ישנו סיגריות ירדיניות, וערכנו תוכניות פרטיות של שלום. כשנפרדנו, הזמנתי אותו לשתות נס קפה בקפה אתרה, והרגשתי כאילו אני עושה ג'סטה נדיבה של מנצח.